קצת כמו בעיירות הציוריות באירופה, גם כאן, בקיבוץ כפר גלעדי שבגליל העליון, מתקיים לו פעמיים בשנה יריד גלילי גדול עם כל המעצבים והיוצרים הצפוניים. בערו יוצגו תכשיטים, בגדים ואבזרים מיוחדים, ובאי היריד יוכלו לרכוש מתנה מקורית לחג הפסח במחיר שפוי. כתבתנו ליאת הלויקון הלכה לפגוש את האומנים המשתתפים באירוע, שהתקיים, ולא במקרה, ביום האישה הבינלאומי. לא פשוט להיות מעצבת אופנה או תכשיטים בתחילת הדרך, בטח לא כשאת גם מתגוררת בשפיץ של המדינה. יריד המעצבים הגלילי שמתקיים ביוזמת המועצה האזורית גליל עליון זו השנה השלישית, נותן במה וחשיפה ליוצרים הצפוניים, כדי שאלה יצליחו לעלות על דרך המלך. יריד המעצבים הגלילי הוא קם כדי לפרגן לעסקים המקומיים שיש מתחום האופנה, אקססוריז, תכשיטים, תיקים וכל מה שבעצם היריד מציג. גם אישה שפותחת למשל עסק ככה בשלבי ההתחלה, היא מעיזה והיא באה ליריד וככה היא מתגלגלת משם. זו המטרה של היריד בעצם. גם חנויות היד שנייה שצצות כאן בצפון כפטריות אחר הגשם יציגו את מרכולתן הצבעונית ביריד הקרוב. בגדים מגניבים, מיוחדים, שאי אפשר למצוא אותם בחנויות. יש פה בגדים קצת שנות ה-80, קצת וינטג', קצת מותגים שכבר לא קיימים, דברים מחול. מירי, שפתחה החודש את הבוטיק אין שנייה לך בקיבוץ להבות הבשן, מאמינה שמחירים זולים זה שם המשחק. אני בעצמי סטודנטית, אז אני מוכרת במחירים שאני הייתי רוצה לקנות בהם. אז מחיר זה הדבר הכי חשוב פה. יש פה ממוצע מחירים 30-35 שקלים, גם תכשיטים וגם בגדים. יום האישה הבינלאומי, 8 במרץ, נבחר כתאריך האופטימלי לחגיגה הנשית. דליה יוצרת תכשיטים ובעלת חנות אופנה, שגם תציג ביריד לצד 40 דוכנים נוספים, לא חוששת מהתחרות. תחרות מאוד בריאה. אני בעד שכל היצרות הגולדפילד יגיעו ליריד הזה, וכל יצרות הגולדפילד יראו את מרכולתן, כי אנחנו לא דומות. לכל אחת יש את הליין שלה, ולכל אחת יש את הבית שלה, ולכל אחת יש את הפרנסה שלה. אני מאמינה לגמרי בגליל, אבל אני חושבת שכן צריך לחנך את האנשים פה לקבל קצת יצירתיות ולקבל משהו קצת אחר, וכן להרגיל את האנשים לצאת קצת החוצה, לבלות, ליהנות וגם לפתוח את הרקע לדרך.